פרופסור אסד ג'נאם, מרצה בכיר ותיק באוניברסיטת חיפה למדע המדינה, החליט בשבוע שעבר להשתתף בכנס מפגש עם לא אחר מאשר בכיר ארגון חמאס, דוקטור בסם נעים, שמשמש כחבר הלשכה המדינית של ארגון הטרור הרצחני, והוא ישב שם ושאל אותו שאלות, ועשה איתו שיחה ורצה לדעת. אז אוקיי, זה שיש לנו מחבלים שחיים בתוכנו, אנחנו כבר יודעים, ואנחנו מנסים להוקיע אותם, וכמה זה חשוב, בטח אם הם נמצאים בתוך מערכות חינוך כאלו ואחרות בתוכנו, כי אז הם גם יכולים להציס, ואנחנו מבינים את הדבר הנוראי הזה. אבל מה שהיה עצוב לגלות זה שאוניברסיטת חיפה פשוט אמרה ששנייה אחת, לא, אם הוא לא עשה שום דבר, איננו מכירים את המקרה, לא יודעים מה נאמר באותו פאנל, אולי יש דברים שהם בסדר להגיד אותם באותו פאנל. ככלל, כל עוד אין עבירה על החוק, האוניברסיטה אינה מתערבת בנושאים שקשורים לפעילות אזרחית של חברי קהילת האוניברסיטה. יש לי מילה אחת להגיד לכם, באימא שלכם, כאילו, מה זה השטויות האלה? על מה אתם מדברים? מה זה אתם לא מתערבים? תתערבו ועוד איך? קודם כל תשעו אותו. בדיוק, כאילו, אחרי השביעי, היינו חמים. כולם זה היה ברור. אין, חברים, לא יהיה יותר. טק, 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 ישר, היו כמה מרצים, אפו, היו כמה תלמידים. שחקנית אחת, טיפה לא נכון, שחקנית, הייתה בכלא, זה בלגן. עכשיו זה כבר כאילו התרחק, אז אולי צריך לחזור ולהראות באוניברסיטאות את הסרטונים, את הזוועות, את כל מה שחווינו, בשביל שתזכרו רגע ותגידו, לא. אצלנו זה לא יהיה, ואני ממש ממש מקווה שאוניברסיטת חיפה תתעורר על עצמה, תתעשת ותעשה את מה שהיא צריכה לעשות, כי מחבלים לא צריכים ללמד שום תלמידים במדינת ישראל.